יש להדגיש שמה שאתם רואים פה, טבלה מאוד משמעותית, הרבה הרבה מילים מאוד משמעותיים, היות ומינימליים, פגישות הכי טובות, וספר אחד, ספר בראשית, אתם רואים בסד, א' בראשית, כמה פרים בראשית, ויש להדגיש עוד פעם שהדברים פה, מה שעשיתי, אפשר להגיד זה, שמעתי מענייני קבלה, וכך שאולי לאדם הפשוט יהיה קשה להבין מה הקשר. אבל הקשר הפשוט הוא מה שהרמב"ם אומר, שיש צרות בעולם, בלכות תענית, מרצח לצנות, כל צרות, אפילו מגפה הוא מביא שם, כן? כמובן צריך לשוב בתשובה, משמיים מרמז לנו, כן? אף על פי שזה אצל הגויים, וגם אצל יהודים, בכל זאת, כל זה צריך להביא אותנו להתעורר בשובה, וחס ושלום כך רמב״ם, לא להגיד שזה מקרה הוא, כי מקרה יודע מה כתוב בתורה, על מקרה זה המלך, וחס ושלום אומר הרמב״ם, עד כדי כך, שאם אומרים שזה מקרה, אז באות הצעות בצורה יותר חזקה. אם כן, מה שאתם רואים פה, ייתכן שכפי שמעתי, דברים לא מובנים, אבל הדברים המובנים מאוד משמעותיים. אם כן, מה אתם רואים פה? רואים פה את הקורונה, קורונה, דרך אגב, הקורונה עם הווירוס, כן? דרך אגב, זה מינימלי בתורה הווירוס, פגישה הכי טובה, ואדם צריך לדעת שהחוק להיות מקרה, פגישה הכי טובה של מינימלי שהיא הווירוס, ובראשית גם קורונה. אם כן, זה מה שמופיע, שבפסוקים האלה חיפשנו כמובן, אולי יש מסרים חשובים בתורה עצמה, לא יאומן, מופיע פה, מינימלי בתורה תשובה, בצהוב אתם רואים, לקל, באדום. כן, זה ישמעאל, שגורם צרות לישראל וישמעאל כל נקתם. כן, מינימלי בתורה תשובה לקל, וזה בדיוק מה שרמב״ם אומר, שיש צרות בעולם, מגפות, צריך לעשות תשובה לקל, ואז הולכים כמובן למשיח. יש פה שנה בתפשין פ"א, אבל כמובן זה גם יכול בתפשין פ"א, כן, תפשין פ"א, ושמענו כבר שזה הזמן, לפי סולובייצ'יק, אומרים שזה בעיתה, והוכחות מספר דניאל. יכולת אם נעשה תשובה לסך כבר השנה, שפה הפ"א מופיע. כן, יחד עם זה גם מאוד מעניין מה שרואים פה, את ההופעות של משיח, בן אישה, מופיע פעמיים, לא יומן זה פשוט, בן אישה, אתם רואים פה בכחול, בן אישה, אתם רואים פה עוד פעם בן אישה, אולי, באמת שיש תשובה להקל כמו שצריך, אז נזכה לבן אישה, והמעניין ביותר, שגם פורים מופיע פה, פורים ממש הם רואים מתוך הקורונה יוצא פורים, פורים זה זמן של תשובה מאהבה, כפי שחזל אומרים, כן? תשובה, עם ישראל עשו תשובה מאהבה, גם בגלל שצרות, צרות נוראות של פרס, גזירות השמדה, ועשו תשובה, ברוך השם, זכו לפורים. הפורים מופיע פה, מאוד מעניין. גם רבז, דרך אגב, לנגיף הקורונה, מופיע פה הנגיף, ו... גם הנחש, שזה המקור, כפי שאמרנו. יחד עם זה, באמת שמופיע גם פה, אפשר לראות קצת יותר למעלה, י' אדר, כן, זה יותר גבוה קצת, תכף נראה את הכל בצורה גבוהה יותר, וגם קשר לפורים, מעניין קורש, היום אומרים שקורש, בעבר היה זה שנתן לישראל רשות להתנחל, אומנם אחר כך חזר בו, בגלל... השפעות זרות, וגם טראמפ היום, מבחינת קורש, זה גם מקובלים. בכל זאת, מעניין שזו תקופה שאנחנו חיים פה. אולי באמת, בגלל זה התורה עושה לאור אותנו בתשובה, אתם חיים בתקופה ממש מתאימה לגאולה, למשיח בן ישי, בן ישי. ופורים, הזמן מתאים ביותר, לתשובה מאהבה, כן, פורים שזה ב-י"ד אדר,
אנחנו צריכים להגיע קצת יותר גבוה, נראה את י' אדר, כן? הנה י' אדר, פורים, בתשפ"א, תשובה להקל, כמובן, וגאולה, דרך אגב, מעניין פה גאולה עם ו', גאולה שלמה מופיע גם, זמן ראוי לגאולה, ושנמשיך הלאה, נראה עוד גם קשר מאוד מעניין לפורים, זה פשוט לא יומן, זה דברים שלא קל למצוא, אבל ביוק, פה מופיע, אפשר לראות בצורה ברורה, את מרדכי, כן? אפשר לראות את מרדכי מופיע, מרדכי מופיע, למטה נראה את זה מיד, ממש בתחתית הטבלה מופיע מרדכי, ואפילו לידו מופיע יהודי, כפי שמיד נראה. אם כן, יש לנו פה את מרדכי, כן, מרדכי, יהודי, יהודי, כן, זה מה שהיה יהודי, היהדות, כמובן, זה מה שבאתה בו, לכן מה שחזל אומרים במגילה, מסכת מגילה, למה נקרא יהודי שהייחודי, הוא ימין, לקדוש ברוך הוא יחידי, לא בעבודות זרות. ומה שאנחנו רואים עכשיו, מעניין שמופיע דילוג קטן של התראה, התראה, ככה שבאופן כללי יש לנו טבלה שמופיעה רק בספר אחד וכמה פרקים, אבל פשוט לא יאומן. הווירוס מינימלי בתורה, הפגישה הכי טובה עם קורונה. כן, וכפי שבאמת תשובה להקל, זה מה שחזל אומרים, כל פרענות שבא לעולם אלא בשביל ישראל, שישראל ילמדו מזה, כן? והרמב״ם, כל צרה שבא לעולם, מגפה, כל זה מביא, צריכה להוריד את ישראל לעשות בתשובה, ואם לא אומר הרמב״ם, חס ושלום, תלכו איתי קריה, אז יהיה מקרים יותר קשים שיורידו אתכם בתשובה. אם כגדל להתעורר מהמצב הזה, הנגיף הזה, הנחש, כן, הנחש, כפי שכתוב בספרים, יש נחש רוחני ונחש רוחני, כן, אכילת בשר מהנחש, ראינו, זה גורם לזה, אבל גם יש נחש רוחני, כן, השטן, הסזרחה, כמובן, בכל זאת, כפי שאמרנו, טבלה מאוד מעניינת, בייחוד זה לפני פורים, ותקווה באמת שפורים, י' אדר, יהיה זמן שנחזור בתשובה, תשובה מאהבה, ידע איזה דברים התפתחו, בגישו בתשפ"א, תשפ, כן, כפי שידוע, שהברלנדר, אבזלוויצ'יק אומרים שזה מה תעביתה, אבל יכול גם פי, לפני זה נקבל על ידי תשובה, לא נצטרך לחכות עוד, מי יודע עוד כמה דם יהודי שפך. גם ההופעה של מרדכי, צריך לדעת שההופעה של מרדכי, של פורים, אפילו אסתר למעשה, כן? גם אסתר מופיע פה, הגבלה. הגבלה דרך אגב היא מאוד משמעותית. צריך לדעת, זה לא דברים שככה יוצא פה עוד ופה עוד, אם יצריך בהגבלה אסתר, אתם רואים פה את אסתר בהגבלה, סימן שיש בזה משהו. אז אסתר, מרדכי, כורש, פורים, כולם מדברים פה, זה רחוק מלהיות מקרי. כן, ניתן השם באמת שנעשה תשובה להקל, בואו נחכה שישמעאל, כפי שאומר פיקוד רבי אליעזר, זה עשה לנו כל כך הרבה צרות, זה ישמע כנעקתם. נעשה תשובה לפני זה, אנחנו מגיעים לפורים, בזמן של אמונה, לזכור את מרדכי היהודי, כן, שמופיע פה ממש, זה הופעות שקשה מאוד. להגיד שהם מקרים, לא ראינו שכמעט שום טבלה, שמרדכי מופיע עם אסתר בצורה כזאת, עם פורים, ותשובה להקל, פורים זה זמן של תשובה מאהבה, והמייללת, זאת הייתה הקליפה שקשורה כמובן למאמן, אישה אפילו, כן? וגם הסם מופיע פה, כן? הסם, גם הסמכל מופיע פה. זה כוחות רעים רוחניים, זה הכוחות שיש לנו היום, זה השרים של המלאק, וזה יש לנו את הכוחות השליליים, לפיד, ליברמן, כל אלה שנלחמים נגד התורה, כמובן, גנץ, ממשלה חילונית, ליברלית, מה זה נגד התורה? וזה חס ושלום יכול להביא גזירת שואה, וזה לא רחוק, שיש לנו את איראן שמחכה כל הקרמזון עם מאות אלפים טילים, שחס ושלום יכולים להביא להשמדה לשואה, ללא ספק. צריך לזכור את זה, מה שחזל אומרים, אם ישראל לא עושים תשובה מאהבה, מעמיד עליה מלך קשה כאמן, כן, אמן, אומר, ארי הקדוש אמן, יש את אותיות ממנון, ממנון זה מן, זה
הגבורות הכי קשות, חס ושלום לישראל, יש לנו גם, יש לנו את מינכן, יש לנו את מנגלה, אייכמן, כולם יש את הממנון, יש גם ממנון בקדושה, מנחם, משיח, זה קדושה, כל דבר, זה לא אומר זה, כן? לא יומן, הכוחות הרעים, הסמאל, הלילית מופיעים פה, ממש, מרדכי, אסתר, קורש, זה גאולה עם בר מלא. בכל זאת, מה שאנחנו רוצים להראות לכם פה, שהתורה, הכל נמצא בתורה, כפי שכתוב, הזוהר, בראשית, בתורה שנקרא ראשית, וידוע, נציל, זה הגאון מווילנה, שמביא בספר צניעותא, צניעותא מביא שם, מה שהיה, הווה ויהיה, הכל בתורה, התורה הייתה הבלופרינט של הבריאה, כמובן, חמישה חומשי תורה, מה גם שזה הכל מופיע בספר בראשית, וזה עם ספר אחד, מינימלי, בפגישות הכי טובות, אומר באמת, דוקטור רוטנברג, שזה התוכנה שלו שאנחנו משתמשים בה, חזר בשובה שלמה, הוא אמר בפירוש, אם זה ספר אחד, אם זה פגישות הכי טובות, אם זה מינימלי, אין מה לחלוק, זה יותר טוב מסטטיסטיקות, גם סטטיסטיקה, לא ספק מאוד גבוהה, כשמוצאים בשטח כזה, מילים שכולם קשורים, כן, הווירוס, קורונה, בדק הרוב, והמטרה של זה, להביא את ישראל לשובה להקל את כל העולם, כן, ידוע, כן, כל העולם, בכל זאת, הופעה כזאת היא לא ספק, רחוקה מיות מקרית, כן ניתן השם שנעשה תשובה שלמה, נזכר לגאולה כמו שזכינו בפורים, מרדכי, אסתר, כן, כל אלה שיביאו לנו שלמות, אהבה, עירה, כל מה שהיה אז, שמחה, ונזכה כבר בפורים הזה, נקווה לגאולה שלמה, ביאת המשיח, בן ישי, בן דוד, במהרה בימינו, אמן.